תדבב, היה לי הרבה שנים דירה סחורה בתדבב, ואני לא כמו שלאסר מנסה לצייר אותנו, תושבי הווילות, האלה שמנותקים, גדלתי בעיר ובחרתי להישאר בה. אני ביום חמישי בערב העלו אותנו לכאן דרום, לא לרדיו דרום, דיברתי כמה מילים, וערכו את זה, אבל אני אגיד את הדברים שאני אמרתי שם. דבר ראשון, כל הערב הזה ומה שאנחנו עושים בשבועות האחרונים, תקרב את המיקרופון. זו עשייה משותפת אך ורק של תושבים. אין פה, הכל נעשה בהתנדבות, גם העבודה המשפטית, אומנם שכרנו עורכי דין בשכר, אבל כל התמיכה המשפטית והייעוץ המשפטי, הפרסומים, הכל בהתנדבות.